כמי שבא אחרי 13 שנה בארצות הברית, ורוב הריטל שם, קמעונות, הכל, כמעט זה זכיינות. זאת אומרת, זה מודל שהוא מאוד מוצלח, כי זה מודל שהוא ווין ווין. זה צריך שיהיה אינטרס ששני הצדדים יהיו מרוצים. אם צד אחד יהיה מרוצה ושני לא, זה בעיה. אז מודל הזכיינות הוא מודל מאוד מאוד נכון, ובאתי והבנתי, מה שנקרא, ובדקתי שאני רוצה להשתמש בו, גם בקונספט הזה. זה לגמרי פריצת דרך, כי זה לא משהו שהיה. חד משמעית. אז כאילו יש הבדל בין לקחת זיכיון לסוכנות תיווך, לבין נישה שהיא גם ככה ייחודית וחדישה כמו שלנו, שזה חינוך שוק, וגם בא בעצם לעשות את הנושא הזה של זיכיונות. המטרה היא לתת לכמה שיותר בעלי נכסים להשקעה בישראל את הפתרונות האלה, וכדי להנגיש להם את זה, אני לא מכיר בן אדם שהצליח ב10 אצבעות, את מכירה? אז המינוף זה באמת משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, ואם הוא נעשה בצורה נכונה, אז אתה מגיע לכמה שיותר אנשים, וגם, אמרנו בהתחלה, פריסה ארצית, אז כן, המטרה היא בכל הארץ, יש גם תוכניות הלאה,